אתה כאילו, יש לך פה שני מחויבים. יש לך הנחת יסוד הראשונה שאומרת, דבר שלא נוגד את חוקה פיזיקה יכול לקרות. דבר שני, אתה אומר, שאתה מניח שבנם לא יכול, שאישה לא יכולה להשיג את התחושה שיש לה ילדים בלי שיהיה לה ילדים. ושתי הנחות יסוד סותרות. כדי שאישה תרגיש שיש לה ילדים בלי שיהיה לה ילדים, זה לא נוגד את חוקה פיזיקה. אין חוק פיזיקלי מתמטי שאישה בלי ילדים לא יכולה להרגיש כמו אישה עם ילדים, נכון? למה? יש חוק, זה נוגד את חוקה פיזיקה? זה לא... האם אישה בלי ילדים... איך אתה מגדיר את זה? אם אני אספר לך סיפור, הייתה פעם מישהי שעפה בחלל בלי כנפיים. אתה תאמין לסיפור הזה? לא, כי זה נוגד את חוקי הפיזיקה. בחלל... ואם אני אגיד לך, לא משנה, ואם הבנת, ואם עכשיו הייתה מישהי שאני אספר לך, אתה יודע, הייתה פעם מישהי בלי ילדים שהרגישה כאילו יש לה ילדים. זה נוגד את חוקי הפיזיקה? בעיניי זה כן, בעיניי זה נוגד. את חוקי הפיזיקה? בעיניי זה כן. לא, חוקי הפיזיקה. בעיניי זה נוגד. מה זה חוקי הפיזיקה? אז בוא נגדיר חוקי הפיזיקה. בוא נגדיר חוקי הפיזיקה. בעיניי, אוקיי. אני יכול להתווכח אם זה נוגד או לא נוגד, אין בעיה, הכל זה תגדיר לי מה זה חוקי הפיזיקה. עשבתי חוקי הפיזיקה, זה משוואות של יש, אין, מהירות, זמן, מקום. עכשיו חוקי הפיזיקה, עשבת לי עוד משהו לחוקי הפיזיקה. לא, יש גם דברים שקשורים ביולוגיה. אז רגע, אז כבר הבנו שלא לומדים את זה בפיזיקה. זאת אומרת, לא כל הפיזיקאים יסכימו שאישה בילד... מה שאנחנו מגדירים בגדרה החברתית כפיזיקה, האם כל הפיזיקאים יסכימו שאישה בלי ילדים לא יכולה להרגיש את מה שאישה עם ילדים מרגישה, כי זה נוגד חוק פיזיקלי? אמרתי פיזיקה, בסדר, אז אולי צריך יותר להכליל את זה. אמרתי פיזיקה, ביולוגיה, כל המדעים, בסדר? תעצור. פיזיקה, באופן יחסי, זה מדע מדויק. למה זה מדע מדויק? כי יש לו ניסוח מתמטי, אפשר להוכיח מה שאפשר להוכיח, אוקיי? לעומת זאת, נגיד עכשיו ביולוגיה, כימיה. לא הכל שם סותר, למה יש הוכחה מתמטית בביולוגיה, שמה אומר? יש, אבל לגבי אישה בלי ילדים, אתה חושב שיש הוכחה ביולוגית שהיא לא יכולה להרגיש? למה יש ניסוח מתמטי לרגשות? זה פה בשאלה שלי. אז אתה לא יודע. רגע, שנייה. יש דברים שכן, יש דברים שעוזרים לך. אבל אתה לא, אבל אין אפשרות להוכיח כרגע ברמה המתמטית, אין ניסוח מתמטי ללמה אישה בלי ילדים לא יכולה להרגיש כמו אישה עם ילדים, נכון? אני אומר שאם אישה, אוקיי, ולא משנה, מישהו שלא יכול להביא ילדים, אוקיי? זה, הדבר הזה, שעצם זה שהוא לא יכול להביא ילדים, זה נוגד את חוקי הביולוגיה. מה? חוקי הרגש. לא, שהוא לא יכול להביא ילדים. תקשיב למה שאני אומר. למה זה נוגד את חוקי? זה נוגד את חוקי הביולוגיה. זה שגבר לא יכול להביא ילד. למה שזה יהיה נוגד את חוקי הביולוגיה? כי בביולוגית אישה יכולה להביא ילד, לא גבר. אה, אוקיי, באופן כללי. כן. לא, זה שהוא לא יכול להיכנס להיריון, לא שהוא לא יכול להביא ילדים. בסדר, יכול להביא ילדים. לא, גבר שלא יכול להביא ילדים זה משהו אחר. להביא ילדים מאיפה? מה? סופר? בואו להיכנס להיריון. מה אני מדבר? לא, גבר... שומרים על גבר שלא יכול להביא ילדים, מתכוונים ש... בסדר, להיכנס להיריון. זה היה מקרה השבוע ש... אני מדבר איתו עכשיו. זה לא גבר, אישה. אתה באמת? כן. מה חשבת? הלאה. אז בסדר, אני חושב שעוד מעט יקרה מקרה שאפשר להשתיר לו רכב או שהוא ילך. עוד מעט יקרה מקרה שגבר יכול להכניס הרון לאישה אחרת. הלאה. לשים בגוף אחר. תמשיך. אז מבחינת הביולוגיה, גבר לא יכול להיכנס להיריון, אוקיי? עכשיו, זה נכון. עכשיו, בגלל זה, מבחינתי זה כולל גם את כל מה שנלווה אליו. מה נלווה אליו? שנגיד, החוויה הזאת, שבהגדרה היא רק קורית כשמישהו... למה? זה נוגד את חוקי הביולוגיה? זה נוגד את חוקי הביולוגיה? זה קשור לזה, אז בגלל זה זה נוגד, כן. אם זה קשור לזה, בגלל זה זה נוגד? לא הבנתי, אם יש לך חמש אצבעות... החוויה הזאת היא קוראת רק כשהגבר... יש לך חמש אצבעות? כן. יפה. אין לך שש אצבעות, נכון? כאילו, יפה. עכשיו יש מישהו שיש לו שש אצבעות, אתה יודע שיש דבר כזה? אם עכשיו יצבטו אותו באצבע השישית, הוא ירגיש צביטה, נכון? נגיד לך, תקשיב, אתה אף פעם לא תרגיש מה זה צביטה באצבע השישית, כן לך אצבע כזאת, מה זה נגיד לא? מה האמת שזה נכון? כן, בעיניי, זה מה שאני חושב. הכל בסדר. אז אתה אומר מבחינתך, זאת אומרת, שגם אף פעם נגיד היא, לא תוכל להרגיש את מה שאתה מרגיש כשאתה יושב על הכיסא הזה. אתה אומר, אתה יושב בדיוק על הכיסא הזה בשעה הזאת בזמן הזה? נכון, נכון. אוקיי, בסדר. אם אתה מבחינתך אומר שכל חוויה שנובעת מצורה, אפשר להשיג אותה רק דרך אותה צורה, אם זאת האמת שלך, אז נכון, אז אי אפשר. השאלה אם זאת האמת. מה אתה אומר? אתה אומר, חוויה שנוצרה מצורה מסוימת בזן מקום מסוים, אין אפשרות להשיג את אותה חוויה בזן מקום אחר. זה מה שאתה אומר? שאתה אומר זמן המקום, למה אתה מתכוון זמן המקום? כל דבר, אני מבחינתי עכשיו האצבע פה, יש תחושה מסוימת, אם היא פה זה כבר תחושה אחרת, זה הכל, ואף פעם התחושה פה לא תהיה כמו התחושה פה. כן, אבל... זה זמן המקום אחר. סבבה, אני אומר, כשאני נגיד מסתכל,
על נגיד אישה מול גבר, איך זה מוגדר? כן, מקום, זמן? לא משנה, כל שילוב, שאתה, מה אתה אומר? אתה אומר עצם זה שהתחושה נבעה ממשהו, זה אומר שהיא לא יכולה לנבוע ממשהו אחר. זה מה שהחלטת? כן, כן. אני אומר, אם זה נכון, אז לפי טענתך, אם האצבע שלי פה, ונתנו לי מכה כשהיא פה, או שהיא פה, נתנו לי מכה כשהיא פה, זה כבר משהו אחר. זה תחושה אחרת, זה משהו אחר, וזה אף פעם לא יהיה דומה, ואי אפשר לדעת, אני לא יכול, זה לא יהיה בדיוק אותו דבר. נכון. אוקיי, זה מה שאתה חושב. כן. אוקיי. עכשיו, מה האמת? שאם זה מה שאתה חושב, אז זה נכון. אבל מה האמת? שאתה לא באמת חושב את זה. למה? כי אם באמת היית, כי אתה לא באמת, בוא נגיד, אם באמת היית חושב שהתחושה הזאת, שונה מהתחושה הזאת, אז נגיד לא היית קורא להם באותו שם. נגיד שצוותו אותך פה, צוותו אותך פה, אתה תגיד צוותו אותי או אתה תגיד צוותו אותי בסוג א', צוותו אותי בסוג ב'? הרי צוותו אותי, נכון? זאת אומרת שאתה חושב שיש איזה דמיון כלשהו בין שתי התחושות שצוותו אותך אצבע פה או פה. דמיון, לא אותו דבר. אוקיי. ומה האמת? ובתוכך עמוק אתה חושב שאם האצבע שלך פה וצוותים אותך, או אם אתה פה וצוותים אותך, אתה חושב שמבחינתך זה משנה לך אם היא פה או פה? אם זה משנה לי? כן. ביום זה לא משנה לי. לא, אני מתכוון להגיד, אתה אמרת זה דמיון, אבל זה לא אותו דבר, נכון? עכשיו אם נגיד צופטים אותך באצבע שלך פה, ואתה אומר, נגיד לה, אל תצוותי אותי, אז אם אין חן בה, אז תזיז, למה? אומר לך, למה זה מפריע לך שצופטים אותך? אתה אומר לה, כן, אז אומר לך, טוב, תזיז טיפה את האצבע שמאל, אז זה תהיה תחושה אחרת. והיא צובטת אותך, מה תגיד לה? לא, לא, מפריע לי שצופטים אותי, תגיד לה, אבל מה זה תחושה? אז אין בה, אז תרים את הרגל, זה תחושה אחרת. זה בגלל שהנחת שצביטה זה משהו מהותי בשבילי, באופן כללי, צביטה זה פחות משהו שפחות מהותי. צביטה לא מפריע לך? צביטה כואבת, לא מפריע לך? דוקרים אותך, לא מפריע לך? הנה, נגיד משהו דוקרים, הייתי מעדיף שידקרו אותי במקום אחד ומשהו במקום אחר, למשל. לא, נשאל שאלה, נגיד דוקרים אותך, איפה אתה לא רוצה שידקרו אותך? ברגל? ברגל אפילו פחות זה אכפת. באף. לא, בלב, מקומות כאלה, לא הייתי רוצה. גם עכשיו אם ידקרו אותך באצבע אתה לא רוצה. נכון. אז אני מסביר לך, נגיד שעכשיו יש תחושה שאתה לא רוצה, אז אתה באמת חושב שאם אתה תזיז, נגיד עכשיו בא יתוש, עוקץ אותך. אז אתה אומר, טוב, למה לי עכשיו להתאמץ להפתע יתוש? בוא נזיז את הטיפה שמאלה, זה תהיה תחושה אחרת. תחושה אחרת, אבל עדיין אז למה אתה לא היא תהיה כואבת, היא עדיין תהיה כואבת, אבל בכל מה אתה עושה, אתה מנסה? טיפה שונה מאיך שהיה כואב, אם זה היה פוגע במקום שלך. ולכן אתה כבר לא מנסה להעיף את היתוש, או אתה עדיין מנסה להעיף אותו? לא, כי באופן כללי, הקיצה שלו, גם אם זה יהיה פה, גם אם זה יהיה פה, זה פחות מהותי בעיניי מאשר דברים אחרים. אז למה אתה מנסה להעיף את היתוש? פשוט מנסה להזיז את היד לכמה שהרבה מקומות, עד שתגיע למקום, זה לא מפריע לך. אבל בשום מקום זה לא מפריע לי. תמיד זה מפריע לי. זה מפריע לי טיפה... באותו מידה? שונה. לא, זה טיפה... אני לא אומר שפחות או יותר, בצורה שונה. זה לא יכול להיות יותר או פחות. זה מפריע לי בצורה... כן, כן, תמשיך. יכול להיות שכאב מסוג שונה. כאב מסוג שונה? כן. גם יכול להיות. אז באמת כאב מסוג שונה? כן. אוקיי, ומבחינתך, אבל עדיין הכאב. לא, אבל עדיין הכאב, והכאב עצמו, אבל הוא מפריע, וזה ש... והאם זה כואב לך, כאילו, אתה אומר, טוב, זה כאב מסוג שונה ולכן לא אכפת לי? לא, אני יכול שגם שניהם אכפת לי, רק אני אומר, זה חוויה שונה. אכפת לך באותו מידה? מהצד שאכפת לך זה באותו מידה? אתה באמת לא יודע? כן, לפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה. מה זאת אומרת, לפעמים זה ככה, לפעמים זה ככה? יכול להיות שנגיד, יתוש עקץ אותי עכשיו באצבע, וזה מפריע לי, זה כואב לי, ואחר כך הוא, לא יודע, נגיד, עוקץ אותי במקום אחר. אני אשאל אותך שאלה, עכשיו אתה שם את האצבע פה. מישהו צובט אותך. אתה אומר לו, אל תצבוט אותי. אז הוא אומר לך, אין בה, אז תזיז טיפה את האצבע שמאלה, וזה לא יחייב לך. מה זאת אומרת? מה הקשר? הוא אומר, זה תחושה אחרת. הוא אומר לך, זה תחושה אחרת. ההנחה שלך זה שמקום אחר לא יחייב לי. אני לא אומר את זה, אני אומר שכן יחייב. אבל לא יחייב בדיוק באותה, לא בעוצמה. הצורה שלי... אתה, מה היית מעדיף? אם הוא אמר לך, תקשיב, זה מפריע לך שאני צובט אותך. אין שאלה, יכול להיות שאני אעדיף את שניהם, יכול להיות שאני אעדיף את זה, נניח, עד כאן זה נניח. נניח שהתחושה הזאת מפריעה לך. ואתה תגיד למישהו, תקשיב, התחושה הזאת מפריעה לי. והוא לא יפסיק. בוא נלך יותר מזה, והוא לא יפסיק. למה אתה לא מפסיק? הוא אגיד לך, הפסקתי את התחושה הקודמת. עכשיו אנחנו גם בתחושה אחרת, אנחנו בזן למקום אחרים. מה אתה רוצה? לא אמרת לי שזה לא, לא אמרת לי שזה מפריע לך. מה האמת? שזה גם נכון. הרי מה אתה אומר? אתה אומר, אם יש לי תחושה שנובעת מצורה מסוימת, אז זה לא רלוונטי לגבי תחושה אחרת, שלא תהיה בדיוק כמוה, נכון? זה גם נכון, מה שאתה אומרת עכשיו, אני מסכים איתך. רגע, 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 אז אני שואל אותך, אם אתה נגיד למישהו... אני מתרגל לכאב הזה, זה בדיוק העניין. כשהוא יגיד לי, זה עכשיו פחות כואב לך, נכון. אני לא אמרתי שזה פחות כואב לך, אז הוא גם הגביר את זה שזה פחות כואב לך. אבל נכון, אני עדיין אתרגל לזה. אתה לא הבנת אותי. הייתה לך הנחת יסוד שאומרת, שאם יש לי תחושה שנובעת במצב מסוים, לדוגמה, אישה יכולה להיכנס להיריון, היא מרגישה תחושה מסוימת. התחושה הזאת היא רלוונטית רק לצורה הספציפית הזאת. אם זה תהיה אישה שנכנסה לשני הריונות, שלושה הריונות, הריון בקיץ, בחורף, זה תחושה אחרת, זה לא אותו דבר. נכון, זאת אומרת שלא רק שאישה
שלא הביא ילדים, אף פעם לא תוכל להבין מה מרגישה אישה שהביא ילדים. גם אישה שהביאה ילדים, אף פעם לא תוכל להבין מה אישה אחרת שהביאה ילדים מרגישה, כי זה ילדים אחרים, זה מקום אחר, זה זמן אחר, זה מקום אחר, גם נכון? זה גם נכון. בדקדוק כן, אבל במהות לא. אבל אני מדבר איתו עכשיו. זה נכון, אבל, הכל שאלה של כמה אתה רוצה... רגע, אבל לפי התפיסה הזאת, אם אנחנו נקצין אותה, כי אם היא אמת, אז היא אמת עד הסוף. אז אם היא אמת עד הסוף, זה אומר שבכל זמן ומקום יש תחושה אחרת, והתחושה הזאת לעולם לא תחזור על עצמה בדיוק במקום אחר, נכון? זאת אומרת, שאם אתה תגיד למישהו, תקשיב, זה כואב לי מה שאתה עושה, והוא ימשיך, תגיד לו, למה אתה ממשיך? אני אגיד לך, כי זה עכשיו מהזמן ומקום אחר, אני לא ממשיך, מה אתה רוצה? אני לא יודע מה אתה רוצה להגיד בזה, אבל... אתה תחשוב שהוא בסדר, או שתגיד לו, לא, אתה תבין, אל תתחכם איתי, לא, זה לא שהתכוונתי שהתחושה אבל... הזאת במקום, לא, בזמן אני הזה, אני הזה לא, אני לא אומר שזה בסדר עכשיו שזה לא אמור לכאוב, זה כן כואב. זה כואב בצורה אחרת. אם, יכול להיות שאני אתרגל לזה, יכול להיות שאני לא אתרגל לזה, יכול להיות שהוא יגביר את הכאב, אז יקב לי יותר. אני שאלתי שאלה אחרת. אם עכשיו אתה אומר למישהו שהוא צובט אותך, שאתה לא רוצה שהוא יצבול אותך, והוא ממשיך, זה מפריע לך שהוא ממשיך או לא? יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. מה כנראה, הוא לוקח אש, מקרב אליך, לא תפסיק, הוא לא מפסיק. אתה אומר לו, למה אתה לא מפסיק? הוא אומר לו, טוב, אולי זו תחושה אחרת עכשיו, כי אנחנו בשעה אחרת. זה כן קורה, אוקיי. יפה, אז אתה אומר לו, תפסיק, אתה אומר לו, תפסיק. יפה, הוא אומר לך, אבל הפסקתי, אנחנו כבר לא ברגע קודם, זו תחושה אחרת, אתה צריך להגיד לי מחדש. אבל מה זה קשור? זה נראה לך הגיוני, או שאתה תגיד לו, מה, אתה לא מבין אותי, אתה לא מבין שאני מדבר שבאופן עקרוני מפריע לי? אני אגיד לך למה, כי גם אם זה נכון, אני מדבר איתו עכשיו, זאת התשובה. הלאה. לא יודע מה את אומרת, אני מדבר איתו עכשיו. אני מסביר לך. קרבו לך נר לרגל, תקשיב. נר קרבו, וזה כואב לך. אתה אומר, למה תפסיק, והוא לא מפסיק. האם זה יראה לך תשובה לגיטימית שהוא יגיד לך, כן, הפסקתי, אבל מה אתה רוצה? הפסקתי את התחושה הקודמת, אתה חושב בתחושה אחרת. תגיד לו, מה זאת אומרת תחושה אחרת? זה אתה שורף אותי, תגיד לך, לא, זה תחושה אחרת, זה זמן למקום אחרים. מה תגיד לו? אז אני אגיד לו, נכון, אתה צודק, זה תחושה אחרת, זמן אחר, מקום אחר. מה, אמרת לי, תפסיק, זה תחושה הקודמת. נכון, אבל גם התחושה הזאת היא כואבת לי. אז הוא אגיד לך, בסדר, אז אני מפסיק אותה והוא ימשיך. נכון, אבל גם זאת כואבת לי, וגם הבאה כואבת לי, וגם הבאה כואבת לי. וזה בסדר מבחינתך זה ימשך ככה? לא. והוא יכול לדעת שגם הבאה תיכף? זה לא בסדר, כל התחושות כואבות לי. זה בדיוק מה שאני אומר. שנייה. האם זה יהיה הגיוני לך מבחינתך שהוא יגיד, אני מבין אותך שכל התחושות כואבות, אבל אני לא יכול לדעת מה יהיה ברגע הבא, ברגע הבא זה כבר זמן במקום אחרים. נכון. אז אני ממשיך, כי לא אמרת, איך אתה יודע שאתה לא תרצה את הרגע, את הזמן במקום הבא? נכון, אבל באותה מידה, אני יכול לבוא להגיד לבן אדם, תשמע, אני... לא, לא מה אתה יכול להגיד, לא, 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 לא. עליך אנחנו שואלים. הוא לא חושב כמוך, הוא חושב, לא. הוא חושב שתחושה אחת, אפשר להשיג אותה גם שתנובעת מצורה אחת, אפשר להשיג אותה גם מצורות אחרות. זה מה שהוא חושב, ולכן הוא אומר לך, שהוא אומר לך שאני לא רוצה את התחושה הזאת, הוא מתכוון גם במקרים אחרים שדומים לזה. אתה אמרת לא, אתה אמרת לא. התחושה נובעת מהצורה, ובמקום אחר זה לא יהיה אותה תחושה. אז זה לפי התפיסה שלך. אבל זה נכון לכל. אבל איך הוא יכול לדעת שאתה לא רוצה את התחושה של הרגע הבא? כי אני אומר לו, תקשיב, בחשיבה שלי, אוקיי? אז גם המכה הזאת נותן לי עכשיו כואבת, וגם ברגע הבא. אבל איך אתה יודע מה יהיה ברגע הבא? מה זאת אומרת איך אני יודע? אבל אתה מאיפה אתה יודע שברגע הבא זה לא יהיה לך, שזה יהיה לך כואב אם אני לא יודע, אני חווה את זה. אני לא יודע לפני, אבל אני חווה את זה. ברגע שמישהו בא... זה חדש. אז ברגע שאתה תגיד לו... יש זיכרון אבל גם. אבל זה חדש, זה בדיוק העניין. אז ברגע שאתה תגיד לו להפסיק, הוא יגיד לך, תקשיב, אתה יודע למה אני לא מפסיק? כי אתה לא באמת בטוח שאתה לא רוצה את זה. כשנגיע לרגע הבא ולא תרצה את זה, תגיד לי ואני אפסיק, ואז אתה תגיע לרגע הבא. נכון. אתה תגיד לו, לא, אני רוצה שתפסיק גם ברגע אחריו. הוא אגיד לך, אתה בטוח שאתה ברגע אחריו אתה לא רוצה את זה? אתה תגיד לו, לא, אני לא יודע, כי עוד לא הגענו לרגע הזה. כי אולי זה תהיה תחושה אחרת, זה זמן למקום אחר. אני מסכים, אני מסכים. לכן, אולי אפסיק, זה נראה לך הגיוני? כן, נראה לי זה. עכשיו שיש לך כאב, שמשהו נגיד נופל לך על הרגל, אתה לא מנסה למנוע את זה, כי אתה אומר, בכל מקרה ברגע הבא אולי זה יהיה תחושה אחרת. או שאולי יש איזה משהו בסיסי שאתה אומר נכון שזה יהיה אולי סתירה מצד ימין או מצד שמאל, אבל לא רוצה את הסתירה, הסתירה היא אותו סתירה. נגיד, הכיסא הוא אותו כיסא, נכון שעכשיו הוא פה או שם, אבל אם אי אפשר לשבת עליו פה, גם אי אפשר לשבת עליו שם. נגיד, סתם, נגיד דוגמה, מקרה, שעכשיו בדיוק משהו... אני אתן לך דוגמה, כיסא, אתה יושב עליו, נגיד הרגל שלו שבורה, ואתה מרגיש שאתה לא נוח לך לשבת עליו. תגיד, אתה יודע, לא נוח לי לשבת עליו, תגיד לך, בשים אותו שם, שב עליו שם. למה זאת אומרת? אני חשב זה תחושה אחרת, זה מקום אחר, זה זמן אחר, איך אתה יודע שאתה... אני לא, אבל לא נוח, אז איך למה לא נוח? אתה עושה פה, אני מרגיש שמה שאתה עושה פה בשאלות, אתה חוזר על איזה הנחה מסוימת,
שמלכתחילה אני אומר שההנחה הזאת לא קיימת מבחינתי. מה ההנחה? שאתה אומר, אוקיי, אז אתה יושב שם, אבל התחושה תהיה אחרת. אבל אני אומר, נכון, התחושה תהיה אחרת, אבל אני יודע... אז למה שלא תרצה לנסות עוד פעם? אני אגיד לך למה, כי אני יודע ששם זה גם יהיה לא נוח. איך אתה יודע? איך אתה יודע שזה לא יהיה נוח? כן, למה? כי אני מכיר את החוויה, אני יודע מה... איך אתה מכיר את החוויה? אני אסביר לך למה. כי אני משיג במוח שלי, אוקיי? שאם נגיד, סתם לדוגמה, מישהו מכין לי סכין, אוקיי? לא, בכיסא, שנייה, שנייה, תקשיב רגע, תקשיב לי. אם מישהו מכין לי סכין, בסדר? ברגל נגיד, בסדר? אני יודע שזה כואב. לכן אני גם משיג שאם מישהו יכניס לי מסמר, זה גם יכאב. למרות שזה לא אותו דבר. אוקיי? זה הסכין. עוד רגע יכול להיות סכין אחר. נכון, זה נכון מסוים, נכון. איך לפי מה אתה יודע את זה, אבל זה שונה, אבל זה שונה. אבל זה בדיוק העניין, בגלל זה אני אומר, אני לא... אז אתה עכשיו באותה מידה, אבל זה תחושות שונות, אבל זה תחושות שונות, נכון? אני אומר, אני לוקח את הצורה אחת, אוקיי? ואני מסכים איתך, זה שונה. אבל זה לא אומר שזה לא יהיה כואב, זה כן יהיה כואב. איך לפי מה אתה יודע שזה יהיה כואב אם זה שונה? איך אתה יודע שאם לא, שתצא לרחוב אז זה לא יודע... אני אתן לך דוגמה. עכשיו אינם כיסא רעוע. אתה אומר לו שב, אומר לך זה רעוע. אתה אומר לו, עכשיו על כיסא אחר. זה הגיוני? כי זה כיסא אחר, נכון? איפה? אני אומר לו, שים את הכיסא הזה במקום אחר. זה הגיוני? לא. למה זה לא הגיוני? אבל זה מקום אחר. אבל לא, אבל הכיסא הזה שבור, אתה רואה שהוא שבור. אתה יודע שאם, יושבים על כיסא שבור, אתה נופל. ואתה לא רוצה את התחושה הזאת? כן. אבל איך אתה יודע מה יקרה בתחושה, אבל אולי במקום ובזמן אחרת תהיה תחושה אחרת? כן, אני מניח שגם אם במקום שם שונה והזמן שונה, עדיין אני איפול כי הכיסא שבור. ומי אמר שלא תרצה את התחושה של הנפילה? כי אני יודע איך התחושה של נפילה, גם אם היא תהיה טיפה שונה, התחושה, אני יודע בגדול איך התחושה הזאת, גם מה זה בגדול הזה? מה המהות של הבגדול? אני יודע בגדול, תראה, אני לא יודע בדיוק איך אני ארגיש, איך בדיוק תרגיש הנפילה, אבל אני יודע בגדול שאני איפול ושזה יחלו לי שאני ארצה את זה. נכון, בדיוק. מה זה הבגדול הזה? בגדול זה תחושת הנפילה. כן, אבל מה המהות של הבגדול? מה הבגדול שונה מה בקטן? זאת אומרת, יש פה שני רבדים. יש את הרובד של בגדול, תראה, אני לא יודע בדיוק מה אני ארגיש, איך אני איפול, מה בדיוק יהיה זה, אבל... בסדר, שנייה. אבל אני בגדול יודע שאני איפול ושזה ירגיש לי רע ואני לא רוצה את זה, נכון? זאת אומרת, יש פה שני רבדים, נכון? אז אמרנו את זה כבר קודם. אני מסכים איתך שאמרנו את זה כבר קודם. אוקיי. אבל אז מה זה אומר בעצם, אז מה זה בעצם אומר לגבי מה שאתה אמרת? שמה שאתה אמרת עכשיו זה בדיוק כמו דיון סרק שלו, מקודם. בהנחה שהמטרה הייתה להגיע לאיזה מסקנה. למה? כי הוא התחיל להידיין, רגע, אישה שלא מביאה ילדים. אבל מזה התחלנו, אני לא... לא, אבל תקשיב. אני כבר מבחינת דיון אני כבר בכל. אז לא, אבל כשאני שאלתי אותך בהתחלה, הכל הבנתי, אבל כשאני שאלתי אותך בהתחלה, תגיד לי, שאתה שאלת שאלה, אתה מה שאלת בהתחלה, האם אישה... האם אפשר לחוש את אותה חוויה בדיוק של לידה, גם כשאתה גבר, נגיד. יפה, ואז אמרתי לך, תאמר מה התשובה, ומה אמרת? שלא? בדיוק לא. אבל היית צריך לתת את התשובה, אז תקשיב, בדיוק, בדיוק לא, אבל בגדול כן. אבל לא אמרת את הבגדול כן. לא אמרת את הבגדול כן, אמרת ועוד הסברת, למה לא? כי זו תחושה שנובעת רק מזה ומזה. תגיד לי, אתה, מה זה אומר בגדול כן במקרה הזה? בסדר, במקרה של לידה. אני אשאל אותך שאלה, מה הייתה המטרה של השאלה מלכתחילה? מה הייתה מטרת השאלה שלך מלכתחילה? הייתה לזה משמעות כלשהי, נכון? לא סתם שאלת את השאלה, נכון? נגיד שמישהו, נגיד אתה מדבר עם מישהו ואומר לך, תקשיב, אתה לא יודע איך זה כשיש ילדים, עוד אין לך ילדים, אתה עוד לא יודע כשיש ילדים. אני יודע, בגלל זה אנחנו דברים יותר גדולה. נגיד שאומר לך... אבל זה בשתי כמוה. תפסיק להשליך את ההצהרות שלך. תקשיב, נגיד, תקשיב. בוא נראה את האמת. בוא נראה את האמת, תראה. זה ברור מאליו שהכיסא שפה הוא לא בדיוק אותו כיסא שפה בשעה אחרת. כי זה לא בדיוק אותו כיסא, זה לא השאלה, נכון? זה כאילו ברור, זה מחויב. מצד ההגדרה, הכיסא שפה הוא לא הכיסא ששם, הכיסא שפה בשעה שבע הוא לא הכיסא שפה בשבע ושנייה. זה כיסא אחר, זה הטוב אחר, משהו אחר. משהו השתנה מחוצה לו, זה כבר כיסא אחר, ברמת העיקרון. עכשיו, אתה שואל, האם זה בדיוק, האם אפשר להגיש את אותו דבר כן או לא? לא, אני אומר, אפשר להגיש בדיוק אותו דבר. אני שאלתי, זה בדיוק העניין, לא שאלתי, שאלת אותי, אני מאמר, אמרתי לך, לא, אני יודע, מה זה יודע, כן, אני לא מרגיש שאני יודע משהו בוודאות, אבל אני מאמר על זה שאי אפשר לחוש את החוויה של לידה. אפילו לא באופן כללי? אז זהו, באופן, זה פה עניין של הגדרה. אבל מה הייתה מטרת השאלה מלכתחילה? אבל מה הייתה מטרת השאלה מלכתחילה? השאלה שלי הייתה... אז אני אסביר לך, אפשר לחוש את זה בדיוק כמו שאתה יכול לחוש, אתה לא רוצה ליפול שם כמו שאתה לא רוצה ליפול פה, זאת התשובה. זה ש... אז אתה לא רוצה שיתנו לך מכה בכתף? כן. אתה מוכן שיתנו לך מכה ברגל? לא, נכון? כי אתה מבין שזה אותו... אז מבחינתך זה אותו תחושה, או שאתה אומר, אז... לא, אתה לא יודע בדיוק. אז יפה, אז אני... אז במילים אני... אחרות, מה שזה אומר, שאתה יודע בדיוק. סבבה, אז אני שואל שאלה אחרת עכשיו, בסדר? אתה הבנת אמרתי? אני, איך אתה יכול... אתה הבנת אמרתי? אני... התשובה לשאלתך היא שכן. איך חווים לידה או הריון? תקשיב רגע, אז תכף נדבר לך. כמו ברמה שאמרת של לידה של כיסאות, ברמה הזאת. כן, אסביר לך מה שאתה רוצה. הכל, אני רק מסביר לך בעיקרון. כמו שבחיי היום-יום
זה לא יהיה רלוונטי להגיד לך, תקשיב, מי אמר לך שאתה לא רוצה ליפול שם? זה נפילה אחרת, זה בזמן המקום אחר, זה לא בדיוק אותו דבר. כמו שזה לא רלוונטי בכלל. אז קודם כל זה ברור שברמה הלוגית יש אפשרות לחוות את זה. לא, אבל קודם כל יש אפשרות לחוות את זה. אני לא יודע איך. לחוות לא את זה בדיוק. אבל בדיוק אתה, אבל זה לא רלוונטי. אבל שנייה. זה לא רלוונטי, זה לא רלוונטי בדיוק. אבל לחוות ברמה של יותר, כמו שאמרת, בין הכיסאות הזה, איך זה עושים? אז רגע, שנייה. אז קודם כל אתה צריך להאמר שיש אפשרות. איך עושים? תשאל שאלה איך עושים. זה מה שאמרנו, בדיוק לא. זה שזה לא בדיוק בדיוק, זה ברור שזה לא בדיוק. זה בדיוק השאלה שלי, בדיוק. אם זה בדיוק, אז לא. זה אני חושב שאי אפשר. ולמה אתה שואל? אבל אם זה קרוב... אבל אתה עושה פה מניפולציה מסוימת, כי מה הייתה מטרת השאלה מלכתחילה? בדיוק או לא בדיוק? מה הייתה מטרת השאלה מלכתחילה? כי יש לזה השלכה לשאלה הזו, זה לא שאלה פילוסופית, נכון? זו שאלה פרקטית, מישהו נגיד אומר לך, תקשיב, אתה לא יודע, כשיהיה לך ילדים אתה תדע, נניח. נכון עכשיו, ואז אתה אומר לו, לא, אבל אני יכול לדעת. אז אתה אומר לו, לא, אני יכול לדעת לך, לא, אבל אין לך ילדים. אתה אומר לו, לא, יש לי דברים אחרים לך, לא, אבל זה לא בדיוק. השאלה אם הוא צודק או לא צודק, זאת בעצם מהות השאלה, נכון? לא, לא. אז מה השאלה? לא, זה... אז למה שאלת? עכשיו אני מבין למה לא אמרת אותי. אתה צודק, אז מה שאלת? השאלה שלי, איך חווים, זה מה שהתחלתי, איך חווים, איך אפשר לחוות? אתה שאלת את זה. לא שאלת איך אפשר, שאלת האם אפשר. אתה, לא. אז אמרתי לך, תאמר אם אפשר או לא. אתה שאלת האם אפשר, אתה העברת את זה להאם, אני שאלתי איך. השאלה הייתה בסוף האם? אני התחלתי באיך. אתה העברת את זה להאם, אני שאלתי באיך. אתה עושה פה וידאו. נכון, אני גם איתה. אני התחלתי באיך, אתה העברת להאם. אוקיי, ואתה חושב שאפשר? ואתה חושב שאפשר? בדיוק אותו דבר? כן. בדיוק לא. אוקיי, אבל למה השאלה איך אפשר? כי זה בדיוק מה שעכשיו הגעת, זה מה שרציתי לשאול. אני רציתי לשאול איך אפשר לחוות את זה ברמה מספיק קרובה לאמיתי, למה שיש החובה. אבל אתה רוצה שיהיה בדיוק בדיוק אותו דבר? אז אני אומר, זה בדיוק בדיוק בדיוק, אז אני חושב שאי אפשר. זה מה שהתחלתי, כשאתה אמרת להאם אפשר... למה אתה חושב שאי אפשר? למה אתה חושב שאי אפשר? תן לו עד הסוף. למה אתה חושב שאי אפשר? למה אתה לא אומר אי אפשר? מחויב מצד ההגדרה, ההגדרה של זה זה לא ההגדרה של זה, זה לא אותו דבר, מה לעשות? כי אני לא, לא יודע, זה משהו שאני חושב שאני לא יודע... למה אתה חושב שאי אפשר? אתה יודע שפה יש כיסא? כן. אתה יודע שפה אין כיסא? אתה יודע שיש הבדל ביניהם, אתה חושב שיש הבדל ביניהם? כי אולי אני לא מספיק חכם, ואני לא רואה את כל הילדים. אתה רואה כיסא? כן, אתה רואה אין כיסא? אתה רואה פה כיסא? כן. פה אתה רואה כיסא עכשיו? לא. פה אתה רואה כיסא? כן. יפה, אתה יודע להבדיל בין יש כיסא לאין כיסא? אתה חושב שיש הבדל ביניהם, או אתה חושב שאתה לא יודע, אתה מאמר, מה אתה קורא? או שאתה יודע להבדיל יש ואין, אתה יודע להבדיל יש ואין? כן. אבל הרבה אמיתות שחשבתי שהן נכונות, התגלו לי כלא נכונות. למה לא? אבל מצד ההגדרה, אם זה בדיוק, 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 זאת ההגדרה, זה לא בדיוק. אוקיי, בוא נגיד. האם זה בדיוק, זה לא בדיוק. אז כרגע כן, אני מסכים, אני יודע. כאילו, כרגע זה האמת שלי. אבל באותה מידה, שאתה יודע, שאתה יכול לגלות שהחושים מתאים אותנו והכל. אז רגע, אז קודם כל בואי ניתן את התשובה הכללית. התשובה הכללית היא שעל כל השאלות האלה, האם אפשר ככה וככה, האם זה יהיה בדיוק לבדיוק, התשובה הכללית היא כזאת. מה אנחנו יודעים באופן כללי? אנחנו יודעים שהמהות היא אחת והצורות משתנות, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר אין הבדל בין מהות לצורה, אבל לא בסופו של דבר יש הבדל בין מהות לצורה, ובמהות זה תמיד אותו דבר, ובצורה זה תמיד שונה. ולכן אוטומטית, אינסטינקטיבית, האם אפשר תשובה ברמת הבדיוק אי אפשר, כי הצורות חייבות להיות שונות, וזה ברמה, וזה לא רק ברמה שאי אפשר שאישה בלי ילדים תרגיש את מה שאישה עם ילדים מרגישה, אלא שאי אפשר שאישה עם ילדים היום תדע מה יהיה לה בלידה הבאה, ואי אפשר לדעת, וגם, ולא רק זה, אפילו זאת שילדה, היא לא יודעת מה היא הרגישה אתמול, כי זה כבר ביום חדש, ואת לא יכולה בדיוק מה אתמול, כי את ביום חדש, אוקיי? אבל מהבית הזה אין לזה שום משמעות, ומצד שני, גם במהות זה אותו דבר, ולכן זה אפשרי. עכשיו אתה יכול לשאול איך זה אפשרי, אבל קודם כל השאלה אם אפשר או לא, זה ברור, כאילו, שאם אתה תקצין את זה לכל דבר, זה משהו שונה. זה אפשרי, אוקיי? למה אתה מתכוון? שאם אתה תנתח מה המהות של להביא ילדים, לא מה זה להביא ילדים, ואם היא קרא לילד שלה איציק ואחת קרא לו חיים, אז זו תחושה שונה? או שזאת עוד תחושה? על להביא ילד זה היה שונה או שלא שונה? אתה חושב, לא, אבל זה היה ילד שקורא לו חיים, זה היה ילד שקורא לו איציק, אז זה לא משהו אחר. ומה ההבדל? אבל יש הבדלים, תשמע, אתה אומר... אבל אין טעם להתעקש על יש הבדלים. לא, זה סבבה. אני שואל, למה אתה מתעקש על יש הבדלים? בקטע של השמות אני מסכים איתך, אבל בקטע של משהו כמו לידה, בסדר? אם תבוא תגיד לי במהות, אתה יכול להרגיש את זה, בסדר? רגע, אני רגע רוצה לחדד, רגע, בוא נלך אחורה בשיחה, אני רוצה לחדד משהו. אתה אמרת, אם תחושה נובעת מצורה מסוימת, היא יכולה לנבוע רק מהצורה הזאת. אבל אני אומר משהו אחר. כל תחושה היא שונה, כל תחושה בזמן, היא תופסת זמן ומקום, ומחויב שהיא שונה במשהו, אפילו מאותה תחושה בזמן ומקום אחר. סבבה, לא, אבל תבין, זה לא רק שאם התחושה נבעה מהחוויה הזאת,
אז היא לא יכולה לנבע בדיוק אותו תחושה מחוויה אחרת, או דבר אחר. לא, אני אומר, אפילו אותו תחושה בדיוק, אפילו האישה עצמה תוך כדי לידה, מה שהרגישה בלידה בשעה 7-12 שניות ו-30 אלפיות, היא לא הרגישה בשנייה אחר כך. אבל מצד ההגדרה עצמה, כי תחושה הזאת היא בשעה X, התחושה הזאת היא בשעה Y, זה תחושות שונות. אבל האם... לא, רציתי להסביר לך למה זה חייב להיות שונה. אלא מה? האם האישה שתצא מחדר לידה תגיד חוויתי 1,000 תחושות שונות במהלך הלידה, או תגיד חוויתי לידה? יפה, אז אם מבחינתך חוויתי לידה, זו תחושה אחת, אז מחויב שמישהו אחר גם יכול לחוש את זה בלי שהוא יחווה את הלידה. זה מה שבאתי להגיד. באתי להגיד, מאחר שביום יום, ביום יום, בן אדם אומר, אני לא רוצה לשבת על הכיסא פה שלא ייפול, אז אני גם לא רוצה לשבת על הכיסא שם שלא ייפול, מאחר שהוא מבין שאם כואב לי פה גם יחב לי שם, זאת אומרת שביום יום אנחנו לא באמת נכנסים לרזולוציות של בדיוק בדיוק. אז אם לא נכנסים לרזולוציות של בדיוק בדיוק, זה אומר שמספק אותנו הבערך. אז אם מספק הבערך, אז זה גם יהיה מטופש להגיד, אבל לא חווית בדיוק לידה. אז בוא נגיד משהו, אז יש השאלה. במקום לחוות 99.99999 לידה, לחוות 99% לידה. זה השאלה. מי החליט 99.99%? אתה אומר לא בדיוק, 90%. אני משאיר עוד פעם, ביום יום, אתה לא תמצא מישהו... אם מישהו אמר, אני לא הבנתי. אבל למה אתה שואל אותו? אבל למה אתה שואל אותו? כי אולי לא הקשבת מה שאמרתי, אולי לא שמעת, אולי בעוד בשמיע. אולי זה בדיוק מה שאמרתי. אבל הוא לא יודע, זה כאלה שהוא לא יודע. תחשב על הלדי... מה זה משנה עכשיו? תקשיב רגע. אני גם לא הבנתי. אנחנו במקום אחר עכשיו, אתה זוכר, אנחנו לא ב... תקשיב. לא פרלמנט. לא. לא בשולחן שבת. כל הזמן. אם אתה תבוא לפרלמנט... תקשיב. אני מסביר עוד פעם. אני מסביר שהדיונים האלה של האם אפשר להרגיש או אי אפשר להרגיש, הם בדרך כלל כשמישהו מנסה להגיד יש לי משהו ייחודי. אבל מה האמת? שזה נכון. גם מה שאתה מרגיש עכשיו זה לא מה... חוזר על אותו דבר, וזה לא השאלה שלי. זה לא השאלה שלי. זה בדיוק מה שאני אומר, שגם הוא לא הבין וגם אתה לא הבנת. אני שאלה שלי מאוד פשוטה. היא מאוד פשוטה. איך? אולי הבנתי את השאלה ואני לא נותן לך תשובה עליה. יכול להיות, יכול להיות, יכול להיות. סבבה. השאלה שלי היא איך אפשר לחוות את החוויה. אני מבין שאפשר לחוות את אותה חוויה של לידה בדרך אחרת, בסדר? בצורה אחרת. בדיוק את אותה חוויה? לא בדיוק אותה חוויה. למה לא? אולי כן בדיוק? כי ממה שהסברנו בדיוק ואתה עוד פעם חוזר לקטע של... לא, בשבילך, שנגדיר. אבל אני יודע את זה, אני יודע את זה. אוקיי, אז הבנו את זה, אוקיי. יפה, אז לא חזור. רגע, למה אי אפשר בדיוק? לא, כן, תסביר, למה אי אפשר בדיוק? כי כל, בהגדרה, כל חוויה מוגדרת לפי זמן ומקום. יפה, בגלל זה, לא בגלל שזה נבע מצורה מסוימת. אבל זה נדענו מה זה שאני אנחנו פה, ילדים, מה אני אומר? בסדר, לא, אבל זה לא, אני רוצה לחדד, זה לא בגלל שזה נבע מצורה מסוימת, מעצם זה שזה בשעה אחרת זה כבר משהו אחר. אני הבנתי את זה בסדר. זאת אומרת, שאם מחר מישהו יגיד לך, תקשיב, אין לך ילדים, תגיד לו, גם אתה לא יודע מה הרגשת אתמול, כי אתה מישהו אחר בשעה אחרת, כי אז לא הלכת החוב להוא, ואז לא ישבת בשולחן, זה שפיע לך. תודה רבה, או איזה צורה, לא יודע מה, יכולה לתת לי את החוויה של לידה באחוזים מאוד גבוהים. לא ברמה שכאילו, נגיד, אתה אומר לי, יש מה, מישהו שומר שבת ואומר לך, תשמע, לשמור שבת זה נותן עונג שבת, זה תחושה שבכן, מכיר את המשפטים האלה, כאילו, שומרים לחילוניים. אתה אומר לו, זה כמו תחושה של לאכול בשר וחלב. בדיוק. אז הוא אומר לך, תשמע, תחווה שבת, ברגע שתחווה, אז תגיד כאילו, אתה אומר, ברגע שתאכל צ'יזבורגר, אתה תחווה שזה בדיוק עונג שבת. אבל תזרק לעצמך פתאום. לא, לא באמת. אז אני אומר, אז החוויה הזאת, אז למשל, אני ממש מרגיש שאת החוויה... אז מה אני אעשה כדי לתת לך תשובה? מה אני אעשה בשבילו שלא נסתבך עם עצמם? אני אגיד לך, תגדיר, תגדיר לי מה חובה אישה. תגדיר לי מה היא חובה בלידה. אני לא יודע, אז אתה לא יודע מה היא חובה בלידה? לא. בוא נראה, מה יכולה לחוות בלידה? איך אתה יכול לחוות משהו שאתה יודע מה? זהו. רגע, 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 אז אתה שואל אותי, תגיד לי... אבל אתה יודע משהו. תשמע, אני, למשל... רגע, אפשר לחוות איזה משהו שאתה לא יודע מהו בכלל? אז איך אתה רוצה שאני לך תשובה? התשובה היא שכן, על ידי אכילת הרבה צ'יפס מהבוקר עד הערב. אתה יכול להוכיח שלא, אתה יודע מה ההגדרה הזאת? סבבה, אני אנסה, ואני... אני אשווה, אני אשאל נשים, אני אנסה... ואיך תדע, ואיך הם יכולים להגיד לך? אני אומר, אתה יודע, החוויה שלך, זה את החוויה. אי אפשר לדעת, נכון, יש לך את אף פעם, אבל לפחות אני... אז מה השאלה מלכתחילה? השאלה היא להם את השאלה. אני אקח את זה. אם יש איזו צורה כלשהי, או דרך כלשהי לחוות את זה. אבל לא, אבל תעצור, תעצור. אבל זה לא הגיוני לשאול, אני רוצה לרכוש מוצר, אני לא יודע מהו. שנייה. אתה אומר, אני רוצה, תיתן לי דרך לחוות חוויה שאני לא יודע בדיוק מהי. נכון? כן, נכון, נכון. באותה מידה שמישהו שנגיד לא קפץ בנג'י, רוצה לחוות את החוויה של קפיצת בנג'י מבלי לקפוץ בנג'י. אבל איך אתה בדיוק יכול לקבל תשובה על השאלה, אם אתה לא יודע מה החוויה, איך תדע שחווית אותה? אתה מתאר את החוויה הזאת.
כי א', יש תיאורים של נשים שיכול לתאר לי, ואז אני אגיד, אוקיי, זה נשמע לי מספיק דומה. דומה במה? מה קווי הדמיון? מה קווי הדמיון באופן כללי? תיאור שהם תארו לי, זה כמו, לדוגמה, החלום של פרעה, שכולם ניסו לפתור לו אותו, ואז כשיוסף פתר, אז הוא אמר, זה זה. למה? כאילו, זה מה שפרעה... אתה יודע מה קרה לו אחרי שהוא פתר לו את זה נכון? הפתרון כל כך טוב שזה גרם לו בסוף למות. לא, ליוסף? לא, לפרעה. כן. מה? מה, אחרי זה במים? במצרים? לא. הרי הוא פתר לו את הסיפור, נכון? הרי הוא פתר לו את החלום, וזה הפתרון כל כך טוב שבסוף זה גרם גם למפלה שלו. תן לעצמך שהוא אומר, יוסף פתר לי חלום, לא נכון, אני מוציא אותו להורג. פרעה זה מת, הוא רגיל, מתרגיל. תאר לעצמך שפרעה הזה היה אומר, יוסף לא פתר לי את החלום, נכון? תוציאו אותו להורג. כל השתלשלות האירועים אחר כך הייתה משתנה, נכון? זאת אומרת שהוא כאילו פתר לו את החלום, נכון, כי זו הייתה המניפולציה הכי טובה. הוא בסך הכל רצה להשתלט, אז הוא פתר לו איזה פתרון טוב או מגניב כזה, ואז הוא אמר, פתרון יפה. מה אתה רגע, הוא השתלט על השלטון. זה מה שאתה עושה? מה זה קשור עכשיו? לא, תחשוב על זה, מי החליט שזה פתרון טוב? בסדר, נכון. הוא חשב שזה טוב, זה דפק אותו בסוף. אפשר, נכון, אפשר גם להסתכל על זה בצורה רגילה. אני רק הבאתי את זה, הבאתי את זה במטאפורה, בסדר? לעניין... אתה צריך להיות לא רשי ולא חזל, שם אחר. לעניין שברגע שהפירוש יראה לי, ברגע שהוא יראה לי מספיק טוב, אז חייתי זה השיג את התוצאה. אז יפה, אז תגדיר לי, מה זה מבחינתך מספיק טוב? נגיד שאני אגיד לך, תעשה פעולה מסוימת, איך אתה יודע אם זה דומה? אני שאל, 100 אנשים, תתארו לי את ה... אני, קודם כל, אני אחווה את החוויה הזאת. אז איפה? בסדר? שנייה, אבל... אני שאל 100 אנשים, שתארו לי מה החוויה... של לידה. של לידה. ומה סיפרו לך? מה סיפרו? אתה חושב שהם יכולות לתאר לך? מה נגיד הם יספרו לך? מה נגיד, בוא נבדוק, מה נגיד הם יספרו לך? ושיהיה קווי דמיון בין החוויה שחווית למה שהם סיפרו בעיניך, נכון? אומרת שבעיניך יהיה קווי דמיון בין מה שהם יספרו לך למה שאתה תחווה. כן. מה אתה חושב לדוגמה שהם יספרו לך? שמה נגיד הם חוו בלידה? לחץ. אושר. נניח, לחץ, אושר, צ'ה צ'ה צ'ה, נכון? רשימה. כאבים. אז תגדיר בבקשה את הרשימה. תחשוב שרוצה לך הפתיח מה. חברים. אני אגדיר. חברים. אני אגדיר את השאלה שלי מכיוון אחר, בסדר? לא, אמרתי, תגדיר. אבל לכל איש יש חוויה אחרת, שונה. אני שמח, אבל אני מדבר איתו עכשיו. יכול להיות שאין לך פתרון לשאלה הזאת. יכול להיות, סבבה. חיכת לשם. לא, למובן שאתה לא יכול לתת לי תשובה שכאילו היא... לא, זה לא שמח, אני יכול לתת לך תשובה, רק אתה עוד לא שאלת את השאלה. תשאל, אתה רוצה שנעשה סתם תיאוריות? לא, זה לא סתם תיאוריות. אז אני אומר לך, פרקטית. עכשיו אתה תתאמר, עכשיו אתה שואל 100 אנשים מה הם חוו בלידה. איזה קווים בדרך כלל יהיה להם בלידה? מה הקווים המקבילים? רוב הקווים. נגיד שישה אחת תגיד לך שהיא חוותה עצב, אחת תגיד לך שהיא חוותה פחד, ואחת תגיד לך שהיא חוותה אושר. ואתה תחווה חוויה אחרת. איך תדע אם זה טעם לזאת של העצב או לזאת של האושר? איך תדע? לא שלוש, שלוש, מאה. אלף. אחת אמרה לו ככה, אחת אמרה לו ככה, אחת אמרה לו ככה. חצי מהאנשים יגידו לך שעברו פחד, חצי יגידו לך חוו ריגוש. מה תעשה? איך תדע אם חווית דומה? לא, תענה לי, איך תדע אם חווית דומה או לא? בנאדם שהולך, ולמשל, עושה צניחה חופשית. או עושה בנג'י, או הולך ומטפס על הרים, או לא יודע מה, עושה סקי, או whatever, בסדר? החוויה שאנשים האלה חווים היא בוודאות, בשבילי, בסדר? בוודאות שונה מבן אדם שיושב פה בסלון ומנסה לדמיין את זה, אוקיי? או שבן אדם הזה לא יודע, ישחק קלפים או לא יודע מה יעשה, בסדר? אז אני רוצה לחוות בעוצמה שחווים, ואיך אני יודע, זה מניסיון, כי עשיתי את הדברים האלה. ברור, אם אתה עשית, אז ברור שזה שונה אצל כולם. אמרת, זה בן אדם שזה... בעיניי. לא, דיברת באופן כללי, בן אדם שזה בוודאות זה שונה מזה, כי אתה לא חווית דומה. לא, אמרתי בעיניי, אוקיי, אז אצלך זה שונה. אוקיי, אז אצלי זה שונה, בסדר? אני מדבר עליי. יכול להיות מישהו שהוא בחרדה מפה, כאילו הוא הולך לקפוץ בנג'י עכשיו. שבר, יכול להיות, נכון. יכול להיות גם מישהו על סמים, שהוא חושב שהוא עכשיו, לא יודע מה... גם בלי סמים, דולפין ולא יודע מה. עכשיו, אני שואל, האם יש דרך לחוות החוויות האלה? כן. ואחת מהן זה גם דוגמה, הדוגמה שאמרנו של לידה. תשובה, תעצור, תשובה, כן. עכשיו, אז שאלנו, שאלת איך. אז אמרתי, תגדיר מה החוויה של הלידה. אמרת, אני לא יודע, אני לא יודע. אמרתי לך, אז איך תדע, אז איך תדע מה שאני אגיד לכם, זה נכון או לא. אז אמרת, אני אשאל נשים, ונראה מה מגידו לי, ונראה אם יש כבד דמיון במה שאני אחווה, במה שאמרו לי, נכון? אז אמרתי לך, נגיד שכמה נשים אתה תשאל אותם, אחת תגיד לך שהיא חוותה אחרי, 50% יגידו לך שחוו עצב, ו2% יגידו לך שחוו פחד, נגיד, לא יודע, משהו אחר. איך אתה תדע אם זה דומה או לא? הרי זה לא שכל אנשים יגידו לך, תקשיב, זה בדיוק מה שחווינו. אחד תגיד לך חוויתי ככה, אחד תגיד לך חוויתי ככה, נכון? אז איך אתה תדע אם זה דומה או לא? תראה, ספציפית במקרה הזה של לידה, אני לא יכול לדעת.
זה נכון, אני לא יכול לדעת. אז למה לשאול שאלה אם אתה לא יכול לדעת? אתה יודע מה, אז עזוב את המקרה של לידה. אז בנג'י, בנג'י. בנג'י, גם תשאל אנשים שעשו בנג'י, מה חווית, אחד יגיד לך חוויתי ככה, אחד יגיד לך חוויתי ככה. לא, עזוב את זה, לא, אני לא משהו אחר, אני עשיתי בנג'י. אוקיי, אני עכשיו רוצה לחוות בנג'י בצורה אחרת. אז הבנתי, זה היה פסל, אז יש לנו רק השוואה למישהו אחד. יפה, אז בבקשה, תכתוב לי בנייר, מה חווית שעשית בנג'י? מה חוויתי? כן. רגע, אז זו שאלה לא חוקית. אני מדבר איתו. מה חוויתי? כן, מה חווית? א', פחד. פחד, בוא נרשום פחד. פחד, באיזו עוצמה 1 עד 100? כי תכף אנחנו נתווכח על העוצמה, אנחנו באיזו עוצמה 1 עד 100? פחד בעוצמה? אז אתה רוצה להוכיח לו שהפעם החוויתי... לא, תגדיר לי בדיוק מה אתה רוצה. מה, אוקיי, בוא נזרום, בוא נזרום. פחד ברמה של 80. 80, הלאה, מה עוד חווית בבנג'י? קופץ מהמיטה לרצפה. חוסר ודאות. אוקיי. ואיזה עוצמה מאחד עד מאה? מאחד עד מאה, איזה עוצמה? תשעים. תשעים, אין בעיה. אתה יכול להשיג את זה משחק, דחת. הלאה, הלאה, הלאה. לא, רביך, לא נכון, כן נכון, הלאה. חוסר ודאות, 90, מה עוד? לחץ, מתח, סטרס, עצבים, אימה, ריגוש, עושר, וכולי וכולי וכולי. תביא את הרשימה, עכשיו יש לך שאלה, עכשיו, האם אתה חושב שאין שום דרך שאתה יכול, עכשיו, עכשיו, בוא נתקדם, הלאה. עכשיו, בוא נשאל, כרגע, למה אתה לא מפחד? כי לדוגמה, יש לך יציבות, כי יש לך את הוודאות. לכן גם צחקתי שאמרת חוסר ודאות, פחד וחוסר ודאות זה הולך ביחד, אוקיי? אם אתה רוצה להרגיש כזה דבר, נגיד, אתה צריך, נגיד, במקום לעשות בנג'י עוד פעם, כי לא בטוח שגם הבנג'י עוד פעם אתה תרגיש את זה, כי עכשיו ברגע שלך אולי יותר ודאות, שהחבל לא יקרה או מה שזה לא יהיה, אז נגיד, אתה צריך להכניס את עצמך למצבים של חוסר ודאות, ואז אתה יוצא את הפחד. אני יודע שתגיד את זה, אבל השאלה שלי היא... אתה רוצה לדעת מה בדיוק צריך לעשות? מה בדיוק צריך לעשות? צריך לבדוק מה האפשרויות שלך לעשות. בוא נבדוק מה האלטרנטיבות שאתה יכול לעשות. מה אתה רוצה להגיד לך, תעשה את זה ואת זה ואת זה? זה אינדיבידואלי. צריך לבדוק ספציפית מה האפשרויות שלך לעשות. תגיד, אני עכשיו יכול לעשות 1,000 פעולות. בוא ניקח את כל 1,000 פעולות שאתה יכול לעשות. תסרוק במוח שלך, מה אני חושב שאני יכול לעשות? יש לי 1,000 פעולות שאני יכול לעשות. עכשיו תתחיל לדרג אותם. האם הפעולה הזאת תביא אותי לפחד, חוסר ודאות ברמה כזאת? אם התשובה היא שמתוך כל 1,000 פעולות יש משהו שהוא בעוצמה כמו הבנג'י, כן, אם לא, לא, זה הכל. אז לכאורה לפי מה שאתה אומר. כי אם אין לך אפשרות, כי אם אתה אומר בתוך טווח האפשרות שלי, אין לי שום, שום אפשרות שאני חושב שאם אני אעשה אותה אני אגיע לתחושות כאלה, אז אין לך אפשרות. ואם כן, אז כן, זה הכל. אוקיי, אז איך אפשר לדעת בעצם את ה... כאילו, שאי אפשר את מה שאמרנו מקודם. אם אתה אומר שאתה מתכון הזה, בסדר? אתה אומר, נעקוב אחר... אתה אומר, אני רוצה לייצר תחושה. תראה, בנג'י בדיוק לא יהיה בדיוק אותו בנג'י, כי זה לא אותו שעה, לא אותו תאריך, אוקיי? זה הבנו. לא, אז מי ששואל, מה יהיה שונה? אם אתה אומר, כאילו, לקחת את התחושות חזרה, אתה אומר שזה לא יהיה בדיוק... אתה אומר, המהות של הבנג'י הוא לא החבל. ואם זה היה חבל בצבע צהוב או ירוק, זה משנה לך? תגיד כן, תחושה אחרת. חבל ירוק, חבל צהוב. לא, משהו אחר. מה שישונה זה אחד מהמרכיבים, הוא לא יהיה בדיוק כמו שזה באמת היה. לא, בזה זה יכול להיות בדיוק. לא, בזה זה... למה לא? מחויב שלא, אפשר להוכיח שלא. מה יהיה שונה? כלום. איזה תחושה? מה כן יהיה שונה? כן. מה שונה בין התחושה של הצביטה פה לפה? מה שונה? תמצא לי מה שונה, זה מה ששונה. אם היית עושה בנג'י עם חבל ירוק או צהוב, זה היה שונה? אם היית עושה בנג'י עם חבל צהוב או ירוק, זה היה שונה? בתחושה? אני שואל אבל אם זה תחושה, אם זה אחת מהתחושות שנגיד נעשה רשימה של 100 תחושות, אוקיי? אז יכול להיות שאחת מהתחושות לא תהיה בדיוק בזה? לא, היא תהיה בדיוק, למה לא? אז מה זה אומר? זה אומר שיש תחושה אחרת שלא הכללנו? אז תשאל, אז למה זה לא בדיוק כמו הבנג'י? כן, זה בשביל. כי עדיין יש הבדל כלשהו, בדיוק כמו שיש הבדל בין לעשות בנג'י לחבל... בתחושה שלא מנינו? בתחושה ששונה בין חבל ירוק לחבל צהוב. יש הבדל בתחושה? יש, תיאורטית פילוסופית על הנייר יש. לפי מה שאתה אומר פה, בסופו של דבר זה הכל מסתכם ברשימה של תחושות במוח. אז זה אומר שזה תחושה שלא מנינו אותה. אוקיי, שנייה, אתה חושב שבסוף זה מסתכם ברשימה של תחושות במוח? ככה אני מבין לך. ואתה חושב שזה נכון?
כי אם זה נכון, אז אין הבדל בין חבל ירוק לחבל צהוב. אם זה נכון, אז אין הבדל. לא, אבל גם זה נותן תחושה. אבל גם זה נותן תחושה. חבל ירוק או חבל הצהוב, גם זה נותן תחושה. אז על פי את השינוי יש. אבל זה מה שאני אומר. זה בדיוק מה שאני אומר. שזה ייתן תחושה של, לא יודע מה, של עושר רביעי קטן, שזה מזכיר לי איזה משהו מהעבר, זה נותן לי איזה עושר שלא... אולי גם הצהוב ייתן עושר קטן אחר. זה בדיוק שאלה שלי. אז מה האמת, אז מה האמת? שבסוף, בסוף, בסוף... אתה לא תגיד עשיתי בנג'י, אבל אתה תפחד כאילו עשית, או תרגיש מה שהרגשת בבנג'י. קרוב, כאילו כמעט. עכשיו אלא מה, לא, אבל אלא מה, שזה לא בהכרח כמעט, כי זה גם יכול להיות יותר, זה יכול להיות פחות. עכשיו, אם אתה תסתכל על המהות של הדברים, בסופו של דבר יש ציר אחד שעליו הכל זז. הציר של ה... אפשר להגדיר את זה לפי צירים או לפי ציר. בוא נגיד נגדיר לפי ציר אחד של רצון. עד כמה באותו שנייה, המציאות התאימה לרצונך. עכשיו, מה רמת ההתאמה? בין אפס לאינסוף, נכון? אז זה לא משנה, כאילו, איך היא התאימה לרצונך, לא משנה מה היה רצונך ומה היה המציאות, משנה כמה זה התאים או לא התאים. שיהיה שלי, אתה מה אני אומר? בסופו של דבר שחווית בבנג'י היה כמה המציאות מתאימה לרצונך, זה היה המהות של העניין. בעצם אתה יכול לחוות גם במקרים אחרים. יש את הצורות החיצוניות, שזה אף פעם לא יהיה אותו דבר, וגם מה שאתה מרגיש שם זה לא מה שאתה מרגיש מחר, מה שאתה מרגיש עכשיו זה לא מה שאתה מרגיש בעוד שנייה. אבל מצד שני, אתה יכול בסוף לצמצם את זה ל... מה הייתה רמת הוודאות, וגם את זה, את פחד, חוסר הוודאות, כל זה, אתה גם יכול לצמצם אותו לרמת הקונפליקט בינך לבין המציאות. והרמה הזאת זה רמה שכן אפשר להגיע אליה מחדש, כי אפשר, יש לנו טווח, אתה יכול לנוע בטווח עם צורות אחרות, אתה לא חייב, זה כמו משוטים, אתה לא חייב להשתמש דווקא במשוטים האלה, אתה יכול להשתמש במשוטים אחרים לעבור את הטווח של את הטווח הרגשי. יש לך סקאלה רגשית שאתה יכול להתמקם באחד הטווחים בה, בין אפס לאינסוף, בסדר? באפס אתה תעלם, באינסוף אתה תעלם. בעקרון אתה יכול להגיע לאפס, אתה יכול להגיע לאינסוף. מה יביא אותך לאפס או לאינסוף? יכול להיות שיהיה לך רע מזה שנפרדת מישהו, יכול להיות שיהיה לך רע מהבנג'י, יכול להיות שיהיה לך רע וזה. אבל שלושתם יביאו אותך לאותו נקודה, והם יביאו לך את אותו תחושה. רק פעם יקראו לזה ככה, פעם יקראו לזה ככה. עכשיו, אז לכאורה, אז יש פה גם סתירה. לכאורה, כי על פי היגיון, אם בסופו של דבר אנחנו נעים לפי טווח רגשי, אז הטווח הרגשי הוא בדיוק אותו דבר. כאילו, אז זאת אומרת שיש אפשרות להגיע בדיוק לאותו תחושה. נכון, אם בסוף אנחנו נעים על סקאלה רגשית, זה אומר שאפשר להגיע בדיוק לאותו תחושה. אחד לאחד. אבל מצד ש... כי אם בסופו של דבר זה רק מינון של מה רמת ה... מה רמת הקונפליקט שלך מול המציאות, נגיד, או נגיד נשלב רמת הקונפליקט פלוס רמת הזה פלוס רמת הזה, ויש לי טווחים, אני יכול לנוע בכל הטווחים, אז בעיקרון, אז אתה יכול להגיע בדיוק לאותו תחושה. אז למה אמרו שזה לא בדיוק אותו תחושה? עכשיו, מצד שני, אבל אנחנו מבינים, אבל זה לא יכול להיות בדיוק אותו תחושה, כי זה לא בדיוק אותו תחושה, זה מצד ההגדרה זה לא בדיוק אותו תחושה, נכון? גם הבנג'י פעם שנייה זה לא כמו הפעם הראשונה, כי כבר יש פחות פחד, יש פחות... לא, נכון, אמרתי את זה קודם. יש יותר פחד בפעם השנייה. אתה אומר שההבדל היחידי יהיה בזמן והמקום. אבל אתה מגדיר את זה כהבדל או לא, וזה עצמו שזה בזמן למקום אחר, זה נחשב להבדל או לא, מצד ההגדרה כן, בזמן למקום אחר, מצד שני, מצד המהות לא. זה מה שאמרתי בהתחלה. ולכן בסוף אנחנו מגיעים לפרדוקס, אפשר להוכיח שני דברים הפוכים, אפשר להוכיח שהצורות אף פעם לא יהיו אותו דבר, אפשר להוכיח שהצורות הן תמיד אותו דבר. יש פה שתי הוכחות, מצד אחד אפשר להוכיח, אם אנחנו נסתכל על הצורה של החוויה, אפשר להוכיח שזה אף פעם לא יהיה אותו דבר. אם נסתכל על המהות של החוויה, אפשר להוכיח שזה בדיוק אותו דבר. זה הכל. ומה האמת? שזה גם וגם. רגע, שנייה, שומר הצורה, אם כל חוויה בעולם, אם אתה תפרק אותה לרמה של המהות של החוויה, אתה תראה שאתה יכול לייצר בדיוק אותו דבר. כי מאחר שאתה יש לך טווח רגשי, אתה יכול לתנוע לשם, אם אתה תיצור טריגרים אחרים. אז למה זה פרדוקס? זה יכול, זה מסתדר אז. כן, אבל מצד שני, בשכל גם אפשר להוכיח אחרת, אפשר להוכיח לא, אבל איך יכול להיות שזה בדיוק אותו דבר, אז זה לא בדיוק אותו דבר, זה שונה. לא, מה זאת אומרת שונה? אתה הגדרת מה שונה? אתה לוקח שתי צורות. אתה לוקח שתי צורות. אם אתה מסתכל על הצורה החיצונית, זה לא אותו דבר. אתה מסתכל על המהות, זה כן אותו דבר. עכשיו תחליט על מה בא לך להסתכל. בא לך להסתכל על המהות, זה אותו דבר. בא להסתכל על צורה, זה לא אותו דבר. זה לא פרדוקס. לא, אז מה האמת? כי חוויה מורכבת ממהות וצורה. עשית בנג'י, הייתה חוויה שנבעה בצורה. לעומק זה נקרא למהות. לא, אני אומר, כשאתה מסתכל, אתה אומר, אוקיי, מה אני מגדיר? אם אני מגדיר שזה אותו דבר בדיוק, גם בזמן וגם במקום אותו דבר, אז אי אפשר. אבל אם אני לא מגדיר את זה ככה, אז כן אפשר. אז אין פה פרדוקס. לא, כי השאלה היא אז בסוף, אז מה האמת? מה האמת? בסדר, עזוב, אני אומר, אין פה פרדוקס, זה מה שאתה... אם נגדיר, ובסוף, מה האמת? אפשר או אי אפשר? תלוי איך אתה מגדיר.
ומה האמת, ומה באמת נכון להגדיר? אם אני רוצה בדיוק את אותו חוויה, אני אמור להסתכל על המהות של זה או על הצורה של זה? אם אתה רוצה את החוויה עצמה של הרגשות, אז אתה מהות. למה? צורה. למה? אם אתה אומר שחוויה של המהות... לא, אני רוצה בדיוק את אותו דבר, אז אני אמור להסתכל על המהות או על הצורה? במהות זה אותו דבר, בצורה זה אותו דבר, זה שונה. אז מה אני אמור להסתכל על המהות או על הצורה? זה בדיוק בשבילך, זה בדיוק העניין. אם אתה אומר, השאלה היא מה... אתה אומר שביחס, אתה אומר שאם בן אדם מגדיר לעצמו מה הוא רוצה, הוא רוצה בדיוק את הצורה, אין לך אפשרות.